כפר סבא, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן. בכל הברכות כולם, ובכל מילה דמיטב, אמן ואמן. השתבח שמו לעד. שיעור שני, מאז שהכללים ככה מאפשרים לנו להיפגש בבית המדרש, בית השם, בית הכנסת. אז מוצא שבת דרשנו בנס ציונה, והיום אנחנו כאן בכפר סבא, לפי הכללים, יושבים במרחק אחד מהשני. אני רואה כל אחד בנוח לו ככה, ככה פותח את הידיים, רגליים, השתבח שמו לעד, אווירה של חוף ים, השתבח שמו עם מסכות, השתבח שמו גם עם מותגים, כפרה עליכם, אחד עם כוכבים, אחד עם נייק, אחד עם השתבח שמו לעד. כיף לראות אתכם, כיף לדרוש פה מולכם. השיעור הזה היום באמת, קודם כל אני מודה למזמינים הקבועים של השיעורים שלנו, לרב אברהם דניאל, לרב שנמצא כאן לידי. אני מודה לכל אחד שהגיע לכאן בתקופה הזו, במיוחד שאת השיעור הזה ככה תרמו אנשים מאוד מאוד יקרים בבית משפחת מלכה, שהשיעור הזה נתרם על ידי הדר בת מלכה, והבנתי ככה שהשיעור הזה הוא גם מוקדש לרפואתו של בחור יקר מאוד מכאן שהווירוס התפשט ונמצא מצב קשה מאוד בבית החולים. אז שהשיעור הזה כולו יהיה רפואה לכל חולי עמו ישראל, ובפרט לחולי המחלה והנגיף הארור הזה, שהלוואי ויעלם מכולנו ומאיתנו, מתוך אהבה לקדוש ברוך הוא, שנחזור אליו בהירה, אהבה ופחד, שנעבוד אותו מעתה ועד עולם, אמן ואמן. אז השיעור הזה לרפואת אושרי חיים בן רחל ולרחל בת רינה. קהל קדוש, אני במוצאי שבת התחלתי בנס ציונה על נושא אהבה, על זוגיות, על שאי אפשר בלי אהבה. קיבלתי המון פניות, קיבלתי המון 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 שאלות. אפילו הבחור שעורך את השיעורים של שלומי, שהיום הוא נמצא כאן בלייב, הוא אמר לי שזה השיעור הכי טוב אי פעם שהוא ערך ושמע. אז זו הייתה לי מחמאה גדולה, אבל גם באו לי הרבה הרבה שאלות. והשאלות היו טובות, שמכל שאלה כמעט עשיתי חצי שיעור. בוא נגיד שתי שאלות, יש לי עוד שיעור. אבל היום דווקא לפני שאני אענה על השאלות הרבות, אני אולי אענה להרבה אנשים, דווקא מתוך הספר אורחות צדיקים, שמדבר על אהבה, ועל איזה אהבה היא אסורה. ואולי אם נדע שאהבה היא דבר חשוב, בירון, זה דבר אולי הכי חשוב בעולם שאי אפשר בלעדיו. גם חשוב לדעת איזה אהבה היא אסורה, והיא חייבת להיות אצלנו בגדר של גדר. כי יש אהבה ויש אהבה. יש אהבה שהיא טובה, ויש אהבה שמקלקלת לא רק את השורה, אלא מקלקלת כל חלקה טובה. אז היום בשיעור ככה שניתן אותו פה בכפר סבא, אנחנו נלמד היום הרבה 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 נושאים בנושא אחד, שהוא נקרא שער האהבה, השער החמישי באורחות צדיקים, ואומר אורחות צדיקים, אהבה כוללת מעשים רבים, יותר מכל המידות, מכל מידה בעולם, יש דבר יותר טוב מכולם, וזו אהבה. זאת אומרת, אם יש לך אהבה, זה יותר מכל המידות. כי האהבה היא כוללת מעשים רבים יותר מכל המידות. אתה עכשיו נמצא, אני, היה לי סיטואציה כזאת היום. יש לי שכן בשם שחר, אני מטורף עליו. זה לא בא על הענבה, זה המציא את המילה ענבה. והוא ירד מהאוטו, אסף את התיקים של הילדים, והוא קלט שאני אחריו. לא נעים, אמר לי, כפר עליך, רבוני, סליחה, אני... אמרתי לו, שחר, תקשיב, כפר עליך, לפני שנותן לך גז, ולא בניוטרל, אם אתה לא לוקח את הזמן, זה הסוף של החברות שלנו, קח לך 10 דקות. אל תמהר, תוציא ילקוט, ילקוט, תנקה גם את השטיחים, קח את הזמן, זה הכבוד שלי לעמוד פה בכביש, לחכות לך, שתצא ממה... לא, הרב, ביטום, אתה אמרתי לו, שחר, כפר, אתה יודע, אני קפקסי. בא אלה לאותם שיקות חיבוקים. תראו מה זה. שאתה אוהב? לא צריך ללמוד על מידת הכעס, לא צריך ללמוד סבלנות, לא צריך ללמוד על מידת הגאווה,
שאתה אוהב בן אדם, יש לך, לפעמים יש זוגות, יש לו אישה, מאחרת לו בדקה. אמא שימך, השם ייקח אותך, השם ישרוף אותך, עוד היום, הלוואי עוד שעה, אחרי שאני מוריד אותך בעבודה, לא משנה. כן? מה אמר חוץ צדיקים? אהבה כוללת מעשים רבים יותר מכל המידות. שאתה אוהב בן אדם, אתה הבן אדם הכי מושלם. אתה לא כעסן, אתה מחכה לו, שחר גפה, קח את הזמן. פתאום אתה אומר, אבל מה אתה רבן? שום רבנו, כפרה, יש לי שיחות לעשות. אני אמצא את עצמי, אל תדאג. אישה וגבר שמחכים אחד לשני, היא יכולה ללמוד מידת הסבלנות, מידת הסובלנות, מידת הסבלנותוס, ומידת החרבטיטוס, ועל מידת הכעס, והרוגע, והשלווה, והיא תעשה יוגה, ומדיטציה, וחרבטציה, והיא תשמע גם מנגינות ביוטיוב להרגעת הנפש והנשמה, ואם היא לא אוהבת אותו, היא תשרוף אותו. ומאחר לה בשתי דקות, נגמר הסיפור. אני לא אסלח לך, ואני מאס לך, לא יכול יותר, מה קרה? כל הזמן אתה מאחר לי, מה נראה לך שאני זה, וכזה. למדה את כל השיעורים, הייתה בכל השיעורים. אבל היא לא אהבת אותו, היא לא יכולה. האדם שואב אישה? מה זה? קבעו ב-8, מגיעה ב-9:30, נכנס לאוטו, היא אומרת לו, חיים שלי, סליחה, מה הכפרה עלייך? אני אתבוא אותך שאני יודעת כמה אני אוהב אותך? מה, אתה לא צריך שיעור? איזה שיעור כפרה עלייך? אני אוהב את השיעור שלי, אתה? הוא אומר, אורחות צדיקים, אהבה כוללת מעשים רבים יותר מכל המידות. שאתה אוהב, אתה יש לך את כל המידות. כך עכשיו, אישה שאתה אוהב אותה, שמה לך את המכנס החדש, אתמול קנית אותה, אתמול קנית. שמה לך אותה בכביסה, מכנס לבן, עם איזה חולצה של הברודה. מה יצא לך מכנס? באיזה צבע? ורדים. זה כבר לא חולצה לבנה מכופתרת, אתה בא עם חולצה של ז'אן, בצבעים של ז'אן פול על המסעים בתל אביב. כן. כשאם אתה אוהב אותה, מה אתה אומר לה? כפרה עלייך, מה כפרה, העיקר שאת בריאה. אתה לא כועס, אין לי כעס על הפרצוף היפה שלך, היא כפרה עלייך. אבל אם אתה לא אוהב אותה, אין, איזה נחסית. אין, הכל את הורסת לי. אדם מאוד שונא אותך. לא, אין אהבה. עד עכשיו הבנו שלפתיח שכמה אהבה זה דבר חשוב שיותר מכל המידות. ממשיך אורחות צדיקים ואומר, וכעת שישים האדם אהבתו לרעה, מידה רעה בכל המידות כמוה. אם האדם שם את האהבה שלו לדברים רעים, וואי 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 וואי, אומר אורחות צדיקים, דע לך, זה אין יותר רע מהבן אדם הזה. אם אתה לוקח בן אדם אורי ויש לו אהבה לדברים רעים, יש לו אהבה לדברים לא טובים, אין בן אדם יותר גרוע ממנו. כך ילד שיש לו אהבה לשפעת החזירים, הוא בגיל 16, הוא רוצה להרגיש מינימום אל פצ'ינו. כן, הוא רוצה להרגיש עכשיו, אני דון קורליאון. יש לו בחדר תמונה של הסנדק 1, 2, 3, שלו בתור הסנדק 4. כן, יש לו אהבה לזה. יש לו אהבה לדבר רע. אתה לא מבין. זה הבן אדם הכי מסוכן בעולם, אומר אורחות צדיקים. אם יש לאדם אהבה לדבר רע, הוא האדם הכי מסוכן בכדור, אין יותר רע ממנו. ממשיך אורחות צדיקים ואומר, וכשישים האדם אהבתו לטובה, היא למעלה מכל המידות כדכתיב, ואהבת את השם אלוקיך. אתה רוצה להיות עבד השם? אומר הקדוש ברוך הוא, אתה יכול להכיר בי, אתה יכול לראות את הניסים שלי, אתה יכול לראות שהבאתי לך 40 שנה מן במדבר. אתה יכול לשמוע שופרות, לא מאיזה מחסן שמצלמים עליהם ליוטיוב, הנה שופר המשיח. זה איזה מחסן שיצא כל תרועה, עשו בנו שופר של משיח.
וכולם מתלהבים, טמבלים, הנה שופר איזה, שיבוא שופר השם אתה תרעד. אם אתה רועד מהאזעקה שיש מהלבנון, והאזעקה מעזה, שיבוא שופר השם אתה תרעד. אתה תתפחלץ, אתה תהיה, אתה תהפוך למונגול בחמש שניות, מה קרה לך? אומר אורחות צדיקים, מה זה ואהבת את השם אלוקיך? שאתה אוהב את הקדוש ברוך הוא, אתה לא תפגע בקדוש ברוך הוא. שבן אוהב את אבא שבשמיים, הוא יודע, אבא, זה מצייך אותך כבוד הרב, אני לא עושה. למה, אבא, אני אוהב אותך. יש כאלה עובדים את השם מפחד, אלוואי נאהב, אלוואי נגיע לדרגה של פחד. יש כאלה עובדים את השם, אומר לך, אני אוהב את השם, אני אוהב את השם, אני אוהב את השם מאהבה. רואה לך איזה ערוץ קבלה של איזה טמבל אחד, כן? יש ערוץ קבלה של איזה טמבל, דוקטור, לשעבר דוקטור של שיניים. כן, הוא בקושי רוצה, עקר שיניים לאנשים, עכשיו הוא קורא להם גם את השם, יש את הבא שמו. כן, ויש כאלה נגררים לתוך הקבלה, איזה קבלת שבת הוא לא יעשה. פגשתי פעם מישהו באמצע שבת עם טלפון. אמרתי לו, מה זה הטלפון עם כיפה? הוא אומר לי, לא, אצלנו הכל באהבה. ערוץ הקבלה זה ערוץ האהבה. אמרתי לו, בבקשה, השתבח שמו, הנה קבלה, אני מקווה שהקבלה אצלך בידיים, מי השתבח שמו? אומר אורחות צדיקים, אהבה? אם יש לך אהבה לקדוש ברוך הוא, כל דבר שתעשה, אתה תחשוב, אבא, אתה שמח בזה? אבא, אתה אוהב את זה? אבא, זה מכאיב לך? אבא, זה כואב לך? אני לא אעשה. אדם עכשיו שם איזה שיר, מנגן לו עכשיו שיר, והשיר הזה שר אותו אדם שכל יום מפיל את הילדות של ישראל. כל יום מפיל את הילדות של ישראל. יום אחד הולך עם זאת, יום אחד עם זאת. וגם אומר, גם, גם אומר לחברים שלו, רוצים, אני אגן לכם איזה מי עליי, כאילו, ואתה, מה זה מתענג מהשירים שלו? אומר הקדוש ברוך הוא, אני בוכה ממנו. אתה שמח ממנו? סיבה אחת, אתה לא אוהב אותי. אין לך אהבה אליי. הבאתי לך אוטו חדש, אתה ישר שם אותו. למה? כי במקום לזמר לי, אתה שם לי את הזמרה של זה שהבנות שלי בוכות ממנו. אין לך אהבת השם. אתה מחזיק בבית ממיר, שהממיר הזה מכיל ערוץ שמקרב אנשים לישו עם אח שימו. עצם זה שאתה מחזיק את הממיר הזה, יש לך כיפה וזקן ושחרית ומנחה וערבית וטילים בשבת ומשניות וקביעת עדים לתורה, ואתה שונא אותי, אומר השם. הערוץ הזה מחזיק, הממיר הזה מחזיק ערוץ שאומר לאנשים שישו המשיח, ממזר נהיה משיח. אמא שלו בלילה עשתה וינץ' לאבא שלו עם איזה כומר קתולי על רוח הקודש, רוח פרצים. יצא ישו הקטן, המונגול, הכלב מכולם. ועכשיו יש ערוץ שמקרב את כולם למסייח. הערוץ החדש שמקרב את כולם להאמין בישו, מיסיונרים. שדוחפים לראש של כולם שישו הוא המשיח, ממזר הופך להיות משיח. ואתה מחזיק את הממיר הזה בבית, יש לך בחברת טלפון שלך, אתה חבר בטלפונים שלהם. אומר הקדוש ברוך הוא, תן להם מיד, למה אתה מפרנס אותם? כי אתה לא אוהב אותי. כי אם בחוץ הם מרביצים לאבא שלך, נותנים לו נגיחות, אומרים על אבא שלך שהוא סמרטוט רצפה, שהוא גנב, שהוא זבל מזובל, אתה היית הולך נלחם על אבא שלך. ואתה לא רואה אותי בתור אבא שלך. אתם רביצים לי ואתה מחייך. מקים אותי ואתה נהנה מזה. אומר אורחות צדיקים, כי אתה לא אוהב את הקדוש ברוך הוא. אם הייתה לך אהבה, לא היית צריך תורה. לא היית צריך שיעור תורה בכפר סבא. היית מוציא את הממיר, שובר אותו על הרצפה. כמה הוא מגיע לכם? קחו! תוציאו לי את הזבל הזה מהבית. זבל שמים בחוץ, לא בתוך הבית. שהזבל טיפה מסריח, מוציאים אותו לפרדע. ואתה משאיר את התולעת בתוך הבית, שתרכיב לך את כל הבית, פתאום קבל ילד שאומר לך, אני רוצה להשאיר ירושה, מה? ביום שירגו אותי, תצלבו, יא כלב, אתה לא מתבייש? אתה שם את הכלב הזה ישו בתוך הבית שלך? אתה משלם על הממיר הזה? אתה מחזיק ממיר?
זה כן חאבת השם. אתה עם כיפה, אתה עם זקן. אין חאבת הבורא. אתה לא תצטרך שיעור תורה היום, אם היה לך טיפת אהבת השם. אתה היית מבין, אני לא... אני מכיר אנשים, איך זה ירד שמיים, אין לו כיפה, אין לו כיפה. אומר לי, רבין, אני לא עושה ביטוח בחברה מסוימת. למה אתה לא עושה? כי החברה הזאת שלחה לכל צהל. פרסומת שלה עם שתי גברים. אני יוצא לך, לא עושה ביטוח שם, רבנו. אבל מה לך ולדעת? אומר לו, מה זה מנהב לדעת? מחר רבן שלי יראה את הפרסומות שלהם, יכול לצאת לי מהארון, אני מרסס אותו עם K9000, רבנו. אני מרסס אותו. ולא עם K9000, אני לוקר, אני מרסס אותו. אני אבוא לי בערב שבת, יגיד לי, אבא, תכיר את הבעל שלי? אני מורא את הבעל! מה זה? אני מרקה! היום כבר זו הפרסומת הוא והיא, היום זה הוא והוא! ואני אממן את האלה שמפרסמים אותם. חילוני, אומר לי. נורמלי. יותר דתי מדתי. יש גבול, אומר לי. יש לי אהבה לבורא עולם. נראה לך. אני משוגע, מה אין חברות ביטוח? בשביל עוד 200-300 שקל אני מחור את היהדות שלי? ואני אומר לו, תגיד, אתה שומר שבת? הוא אומר לו, אני לא מחלל בפרסיה, אבל אתה יודע, אני אומר לו, שמע, ותראה איזה אהבת השם. תראה איזה אהבת השם, תפרך אותי. אומר לי, אנשים שירתו במילואים, קיבלו הודעות, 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 הודעות של הקהילה. אני נראה לך, אני אממן את הנראה לך. אני רואה פרסומת של בן אדם שהוא... עם משקפיים, לא, אני אומר, כל משקפיים אני אקנה, ראי, מה שאתה אומר? את שלו אני לא אדמל אותו, מה זה? זה תועבת השם, אני מה פתאום? איך עובדים את השם, אתם חושבים? אתה רוצה להיות עבד השם? אומר רוחו צדיקים, דע לך, ואהבת את השם אלוקיך. אם אתה תאהב את הקדוש ברוך הוא, אתה תקבל הכל. אתמול בלילה היה לימוד עם החברותה שלי, אך איזה לימוד, איי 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 איזה לימוד. אם הייתי יכול לספר לכם איזה לימוד, היום הדלקתי את אלישה, הייתי איתו בצפון, הייתי כל היום בצפון היום. אמרתי היום לאלישה, סיפרתי את זה ברק היצי במשרד עכשיו, עד לפני השיעור, ברק היצי שעתיים. אמרתי לברק על החברותה אתמול בלילה, וסיפרתי לאלישה, אלישה, אמרתי לאלישה, דע לכם, אם אני אלמד איתך, מתוך השעה אתמול איתך, זה ייקח לנו 6-7 שעות. למה אתמול זה היה כזה עבר חלק? אם אני אכנס לך לזה, את השאלות שלך יפרקו אותי, עדיף, נעשה את זה יום אחר, אין לנו הרבה זמן. אבל אתמול למדנו בלילה, אדם עץ השדה. איי, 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 רבותיי, אני אומר לכם, יש דברים שאני לא יכול להגיד לכם, זה לא לנו, לא שאני מבין גדול, אבל מה שלמדתי אתמול זה לא לנו, אבל שתבינו, כמה אנחנו לא מבינים, כמה אנחנו מפספסים. רק אני אגיד לכם משהו קטן מהשיעור שלי בלילה אתמול. יש זוגות חיים 80 שנה ביחד והם לא שייכים אחד לשני. ויש זוגות שאתה רואה אותם שנה ביחד, בשנה שהם ביחד הם פרחים מלבלבים. למה? מה כתוב? אדם עץ השדה. עץ, שאתה שם אותו באדמה מסוימת, והאדמה הזאת לא מתאימה לו, השטח לא מתאים לו, האדמה לא בשבילו, השורש הוא נהיה רקוב. ושהוא נהיה רקוב, העץ מתייבש, מת. למה? כי זה לא שייך לו. וניקח את זה לשיעור שלנו. בשביל להיות פרחים מלבלבים לקדוש ברוך הוא, חייב לשים את השורש שלנו באדמה של אהבת השם. בלי אהבת השם אתה תהיה עץ יבש. אתה תהיה עץ שמניב פרחים עם תולעים, אתה תהיה, פירות עם תולעים. העץ שלך יהיה לא יפה. אף אחד לא ירצה את העץ הזה. אתה רוצה עץ מושלם? תזכור. שים אותו אצל הקדוש ברוך הוא. קדוש ברוך הוא, ורוח השם מרחפת על פני המים. עץ שיש לו מים? מה זה מים תורה? אהבת השם. כמה אנשים הולכים בעולם לא יודעים איזה סודות יש בתורה הזו. לא, אתם לא מבינים מה זה התורה הזו. תורה לפעמים אנשים רחוקים. איזה אהבת תורה. אתמול ישבתי אצל משפחת פרץ.
אורי, היית איתי כפה מעניך. ביטלו להם את התהלוכת ספר תורה. אומרת, התהלוכה ביטלו לרבנו. אבל שיעור תורה עם בבית שלי אפשר בטלם. עושים שיעור תורה. איזה אהבת השם. כמה אנשים אני מכיר, אומר לי רבנו, אני לא יכול לתמוך במי ששונא את הקדוש ברוך הוא, אני לא יכול לתמוך. יש דרגות באהבת השם. מכיר בן אדם, לא הולך לספארי. אומר, אם הילדים שלי רוצים ספארי, שילכו, אני לא הולך. אני אומר לו, למה? אומר לי, יש להם שלט, אני שונא את הקדוש ברוך הוא, שנאת כלבים. איפה זה כתוב? אומר לי, שם, כתוב, במקום פתוח גם בשבת. מה הוא אומר לי? בשלט, אני פתוח ביום שהשם אמר לסגור. מי זה השם? כלום. אומר, איך אני אכנס? זה דרגות הלוואי נגיע אליהם. איך אפשר להגיע אליהם? אומר, ארוחות צדיקים. היא למעלה מכל המידות, כדכתיב, ואהבת את השם אלוקיך, ספר דברים בריא. ואין מעלה בעבודת הבורא יותר מי שעובד את הקדוש ברוך הוא מאהבה. אין אהבה, אין. הרב אברהם, דניאל, העוף שלי, אין. אתה יכול לעבוד מפחד, אתה יכול לעבוד מהירה, מהכל, אבל אם אתה אוהב את השם מתוך אהבה, תראה, אדם שמקבל הכל מהשם מאהבה, איך אומר החובת הלבבות? הוא האדם השלב והרגוע ובעל הנחת הגמור ביותר וקינתי בו. אני מקנה בו. אומר האורחות, החובת הלבבות, רבנו בחיה בן פקודה. אומר, אם יש בן אדם שאני מקנה בו, זה לא, היא נשואה, אני לא. היא יש לה ולי אין. היא יכולה ואני לא. היא הולכת ואני לא. לא, זה לא מפריע לי. אם יש מי שאני מקנה בה, זה אחת שהיא מקבלת פצצות, מכות, שריטות. ורבי ירון, מה היא אומרת? כפר העולם. אין, אני מת על הקדוש ברוך הוא. אז השפילו אותי, נכון? אז קשה לי, אז אין לי, נו, אז מה? יש לי את השם? יש לי את השם. אל תשליחני לרעת זקנה, ככלות כוחי אל תעזבני. אומר דוד המלך אבא, אל תשליחני את זקנה. אני רוצה להזדקן, אבל אל תשליחני את זקנה. למה? ככלות כוחי, אל תעזבני. אם אני כבר יהיה אחד שלא לי כוח ללכת לבית כנסת, לא טוב, לא טוב החיים שלי, אל תעזור אותי. אם אתה משליך אותי לזקנה, רק תהיה איתי. גם שאני אהיה זקן, תהיה איתי. שאני אקום בבוקר להתפלל, שאני אוכל, אם אני אקום בבוקר בלי להתפלל, לא רוצה. אל תשליכני לעת זקנה, ככלות כוחי, אל תעזבני. כל עוד יש לי כוח, אל תעזור. אם אין לי כוח, קח אותי. לקח אותו בשבת. קח אותי מתוך החיים שלי איתך. לא מתוך שאני אשכב במיטה ואני לא יכול לעבוד אותך, אני לא רוצה חיים כאלה. אני אוהב אותך. איפה משה אסולין, ראיתי אותו נכנס, איפה משה אסולין כפר עליי? איפה משה, בוא אליי קרוב, בוא. אהבה שלי, בוא אליי קרוב, משיקו, בוא אליי. בוא לפה. אין, אהבה שלי, משה. משה היה איתי בשיעור ברעננה, מתי זה היה, משה? יום רביעי, לא? יום רביעי אחרון. ישבת לימיני. איזה כיף זה התורה, מושיקו, כפר עליך. אתה יודע, אני מחור אליך. איזה כיף זה התורה. אתה יושב שעה חברותה עם המשפחת צלמון הצרפתים האלה, אה? איזה כבוד. איזה כבוד. איזה אנשים. האחיות, נשים בצד לא מה, שומרות על עצמיות שלהם. אה, רבי יואל שלנו, הצדיק, ישב, דן האהוב שלנו, פינק אותנו בבקבוקים, אמר לי, קניתי 50 כאלה. אמר לי, על 50 בקבוקים זה 40 אלף. מה זה? איזה אנשים? נתן לך בקבוק כך, אומר לך כך, מה זה שטוי? אם לא תיקח אני אכעס. איזה אנשים? אתה מסתכל על דן בן 55, כמו תינוק בן 40. איזה בחור, איזה... איפה? תראה את המתיקות של התורה, מה עושה? יש כמו... משיב, יש כמו תורה? אין כמו תורה. אתה רואה אנשים בני תורה אמיתיים, אתה מסתכל עליו, אתה אומר, אני מקנה בשלווה שלו. יש אנשים בשלוות, אבל זה שלוות המעלך. איזה כיף. איזה כיף. ביטלו את החתונה, ביטלו את החתונה, ביטלו את השפח לבנה. חייכת. מה, את מפגרת? כן. עדיף להיות מפגרת ולחייך, מאשר להיות חכמה גדולה ולבכות. מפגרת. למה את ככה? השם רצה ככה. למה? ככה שם רצה, אם הוא רצה, מה אני נגדו? זה שם רצה, מה זה? לא כואב לך? כואב לי, אין דבר. העיקר שהשם מבסוט, שאני לא כועסת. גם אם אני כועסת, השם כועס. אני לא רוצה להכניס אותו. איך אפשר להגיע לזה?
אומר אורחות צדיקים, על ידי אהבת השם. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך. הלב שלך שיהיה כולו של השם. אני מכיר גבר אצלנו, אצלנו באזור. בילדו איתו שתי חתונות, בן 31. הייתי בשיעור בנתניה, לא מזמן. יצא החוצה, ראיתי אותו בשיעור, יצא איתו החוצה, אמרתי לו כפר, אמר לך, יש משהו חדש? הוא אומר, יש, מה זה משנה? העיקר שיש את השם רבנו. תדע, אמר לי רבנו, נשבע לך שאיבדו איתי עוד שש חתונות. רק כשאתה חתונה עם הקדוש ברוך הוא, לא תתבטא לי אף פעם. איזה בנים יש, בערוץ שלי יש, תמצא את זה עם אח שאימא. אתה תמצא פעם גוי, יש לו אהבת השם כזו. איך מגיעים לזה ואהבת את השם אלוקיך? בכל לבבך. כשאתה אוהב משהו, אורי, מכור אליו. עשה. אין נמס. רוצה להגיע לדרגה של קודש קודשים, תגיע להיות נמס מהקדוש ברוך הוא. אתה רואה תורה, אתה נמס. אתה רואה מצווה, אתה נמס. אתה רואה חסד, אתה נמס. אתה רואה שיעור תורה, אתה נמס. איזה... אומר רבנו בחי, אני מקנה ביהודים כאלה. רגועים, שלווים, 120 שנה החיים שלהם חיים. למה? העיקר שהשם ידי. בכל דרכיך, דהיו. אני את אבא יודע בכל הדרכים שלי. כל משברך גליך, עליי עברו. מה שעובר עליי אבא, איך אמר דוד המלך במדרש אומר? כל הגלים שיש בים, דוד המלך ראה אותם. עברו עליו. גל רודף גל, כל הגלים רדפו אחריי. אין גל בים שאני לא מכיר אותו. וכל גל היה לי יותר מתוק מהשני. אני אוהב את השם. אמרנו במוצא שבת, אישה שאוהבת את הבעל שלה ורוצה שהוא יהיה מתישהו שלה, מאמינה שזה הכי טוב לה. היא לא תוותר עליו. מתי? מתי שאוהבת אותו. נחכה לך. אני אמתין לך. שמה אני אעבד אותך בעולם הזה ובעולם הבא. אני אעבד אותך. אמא, אתה מהשורש שלי. אתה ואני זה שורש אחד, זה שווה אחת אנחנו. זה לא זיווג גגול, אני אומר. אנחנו זיווג משורש. יעני, אם אני יעקור את עצמי ממך, אני אעץ יבש. כמה כלב פספסו את הזיווג שלהם? מה חשבתם? כמה כלב פספסו את הזוגיות שלנו? איבדו, איבדו. אתה רוצה לא לאבד? ואהבת. תשאר נאמן לאהבה שלך. גנה נאמן לעץ שלו? משקיע אותו, טפל, גוזם, חותך, מסדר, כותף בזמן. ושהוא מתייבש, הוא עוזב אותו? לא, משקיע אותו. יודע, החורף יבוא, שובה. למה? נאמן לו. למה? הוא אוהב אותו. עץ השדה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני האדמה. אצלה אתם כולם שלי. אני הגשם. אני למעלה, אני למעלה, אני בכל מקום. אתה רוצה שבאוויר יפרח משהו? תהיה אצלי בתוך האדמה שלי, בשורש שלי. תאהב אותי. אם לא תאהב אותי, לא תוכל לעבוד אותי. האדם שאוהב את העבודה שלו, זה האדם הכי מבורא, אני מקנה בו. אני אוהב את מה שאני עושה. אם לא הייתי אוהב, לא הייתי פה. אני אוהב את מה שאני עושה. אני מודה לקדוש ברוך הוא שאני עושה את מה שאני אוהב. ואני אוהב את מה שאני עושה. אין יהודי, אני אומר על עצמי. אני האדם הכי מאושר שאני יוצא לשיעור תורה. אני בוחר להשם אבא תודה. אדם שיוצא לעשות מה שהוא אוהב, זה אדם הכי מבורך. אתה יודע מה זה אדם עובד בעבודה? והוא מקלל את עצמו שהוא שם? מקלל את היום שנולדה עבודה?
הוא יעשה את הפדיחות הכי גדולות בעבודה. הוא ייתן לך בחשבון ב-80,000 שקל. חלה, הוא לא אוהב את העבודה, מה? יום אחד יבוא על הבית, יגיד לו, שמע, מה זה? זה טעית לי בחשבונות, בגלובלי, 100,000 שקל, אני בחוסר. הוא לא אוהב את העבודה, אם אהבת העבודה, מה זה? זה כל שקל, כאילו זה שקל של אבא שלו. למה הוא אוהב את העבודה? אדם שאוהב את העבודה, נשאר עוד שעה. לא צריך תוספת, אני רוצה להיות טוב לי פה. טוב לי פה. יותר טוב לי מכל מקום אצלך פה, רב, רב, כפר עליך, בוס, הוגו, טוב לי. אבל אדם שלא אוהב את העבודה, זלזל בעבודה. כפור בעבודה. יאבד את העבודה. ככה זה עבודת השם. אתה אוהב את השם? אתה תהיה שלו. מי ידבר? דבר עליי שאני, דבר עליי שאני כלומניק, שאני לא יודע כלום, דבר עליי. תלכלך עליי. תגיד שאני, הכל! כלום אני! תעשה מני אפס! אתה צודק, אני כלום, אני אפס. אבל אני מדבר על השם, אני אפרק אותך. עד השם. עד הקדוש ברוך הוא. אומר הקדוש ברוך הוא, תראה מה זה, אתה תעבור את ה-70 שנה שלך, אם היית כזה, אני... אברהם, יצחק ויעקב, אתה יושב ביניהם, איתם. כולם פה, יש פה אנשים בני 50, 50 פלוס. שאלות, תעבור לו חיים בחמש דקות. איך אמר, איך אומר על בעל שם טוב? בוכין העיניי על מחשבה אחת שאי פעם אולי חשבתי שלא אהבתי את הקדוש ברוך הוא בכל לבבי. אם פעם אחד עברה לי מחשבה ולא היה בה אהבת השם, על זה אני בוחר. חבל על החיים שלי. איך יכולתי לחיות בלי לאהוב את השם? זה לחיות בעולם הזה? תראו, ספר אוצר העירה, אם אני לא טועה שם זה בחלקים הג' ד' בערך שינה. אם אני לא טועה א', בריבוע א', בערך שינה. ושם הוא אומר ששינה של בן אדם היא גם בחייו שהוא ער. יש אנשים, אומר רבי נחמן, שהם 50 שנה בכדור, יושנים 3 שעות. אבל כל 50 שנה הם ישנו. למה? כי היה להם 50 שנה שנות חיים בלי אהבת אלוקים. זה כאילו אתה ישן. הקדוש ברוך הוא, אתה עולה למעלה, אתה אומר לו, כמה אהבת אותי? טוב, תראה, פה בגיל 32 הייתה לי אהבה עליך 5 דקות. בגיל 45 אהבת לך פה 4 דקות. הוא אומר, טוב, מכל החיים אהבת אותי 7 דקות. כל השאר ישנת. כך אומר רבי נחמן ברסלב. אם יש דבר שואלים אותו למעלה, יעלים איתו למעלה, זה כמה זמן אהבת אותי. כמה אהבה הייתה לך אליי. ואהבת את השם אלוקיך. אחרי השיעור הזה רק לא הרבה אני רוצה, כי יש פה ככה עוד הרבה ככה, עוד הרבה. כי הוא ממשיך, ואתה שמה איך האהבה מקלקלת המעשים, בעת שיגביר אהבתו על חוכמתו, כי כמה נאהבות זו משונה מזו. יש אהבות גרועות, אהבות שהורסות. יש אהבה שאתה אוהב ואתה הורס את האהבה. אתה הורס את הבן אדם שאתה אוהב אותו. אתה אוהב אותו לא נכון. סוכה לאהוב ככה. נלמד את זה, נלמד את זה. אני תמיד אומר, אני פותח ספרים, לומד, ואז אני אומר, רבותיי, תמשיכו את היתר אתם. תמשיכו את היתר, אם אני בית מדרש, הייתי לומד על הספר. הייתי על הסדר, לומד. ואני בא פה היום, שם היום, פה היום, רוצה להיות איפה אני עם הקהל. קשה לעבור על הסדר עם הקהל השונה מעיר לעיר. ואני אומר, התחלנו איתכם איזה משהו קטן, טק, תמשיכו אותו, תמשיכו, תלמדו איזה מתוק מדבש. אז לפני שנגיע לשיעור הבא, לאהבות שהורסות, מתי שנדבר את זה, לפחות נדע שאי אפשר בלי אהבה. וצריך לדעת איך לאהוב, ואיך אוהבים נכון. אבל השיעור הזה קצת ככה התמקד יותר בהקדמה לאהבה הראשונה. יש את השנייה, השלישית, רביעית, עד השביעית והמשך. זה אחד השערים הארוכים באורחות צדיקים. שער החמישי, שער אהבה. אין לנו בעולם הרבה. יש לנו מעט זמן. תראו מה כתוב על קבר רבי טרפון. שהזמן שלנו הוא קצר.
אבל המלאכה שלנו מרובה. והזמן עובר, והיום לא חוזר. לך תחטוף. תחטוף היום כי לא יחזור המחר. ומה שעכשיו עבר כבר מאוחר. ואם יש דבר חשוב שרוצה שתחטפו, זה לאהוב את השם. אבא, אני לא קונה איפה שאתה כועס. אבא, אני לא הולך לאן שאתה בוחר. אבא, אני לא מפרנס את מי שמצייר אותך. אבא, אני לא שומע את מי שמחלל את השם שלך. אבא, אם מישהו ידבר עליך, אני אכעס עליו, אני אצעק עליו בשיעור, גם אם יגידו שאני קיצוני ופנאטי. כי אם מישהו יגיד לאבא שלי מילה ברחוב, נפרק אותו. אבל כשמדברים עליך, אני אחבק אותו. מה, אבא, אני סמרטוט? מה, אני קוראים גידור ברמן? מה, אני יש לי מפלגת ישראל ביתנו? אני רונן. אני מושיק, אני משה. אני שלמה. אני אהרון. אני אילן, אני עץ. אני יהודי. תהיה גאה ביהדות שלך. תהיה גאה שאתה קיבלת תורה בשבועות. בך בחרתי מכל העמים, לך הבאתי את התורה שלי. שמח בתורה הזו. אתה מתבייש בה? אתה נותן שידרכו עליה? תראו מה כותב מדרש, תראו מה כותב מדרש תלפיות. אומר כל יהודי שרואה ספר תורה על הרצפה, מביאים שם לא ספר תורה, רואה קונטרס, רואה חוברת, שיש את הכיתוב. כתב של תורה. אומר המדרש תלפיות מרים מנשק, לא משאיר על הרצפה. אני בטוח ב-100% שגם אביגדור ליברמן יראה קונטרס על הרצפה ירים מנשק. אני בטוח רון קובי יעבור עכשיו ויראה תדעים על הרצפה ירים מנשק. 100% אני אומר לכם. אני כועס על מה שהם עושים נגד התורה. כועס. אני אתבטא עליהם בחריפות עד יומי האחרון, או שעד שהם יחזור בתשובה. אבל אני אומר לכם, לא כי אני עכשיו נהייתי פתאום מאיזה. אני מבטיח לכם ירים ינשק. 100%. אני מוכן לחתום על זה. כל שונא ישראל, שהוא שונא ישראל, אבל יש לו טיפה, טיפה, טיפה תיעדות, טיפה, טיפה! ואלה יש להם טיפה תיעדות. להביא דור לשלדים בני תורה. רון קובי בא מסבא של בן תורה. יש להם טיפה תיעדות, לא יעזור. יראה ינשק. הוא אומר מדרש תלפיות אבל דע לך. אל תשכח. אלה ירימו ינשקו, קונטרס. אבל מי שמרים ידו לקדוש ברוך הוא שורף את כל התורה, לא קונטרס. מי שמרים יד על הקדוש ברוך הוא, תומך בשונאי ישראל ותורת ישראל, זה כאילו לוקח ספר תורה ושורף. כי לקדוש ברוך הוא אין כלום. איך עוד עומד המדרש? ואין לקדוש ברוך הוא כלום, מלבד בעולם, מלבד תורתו. שיחי מכולם, קודשי. זה הבת שלי, זה הבן שלי, זה הילדה שלי, זה האישה שלי. כולה בא, הכל בא. כשאתה פוגע בתורה, אתה פוגע בהכי יקר, בבת אנוש לקדוש ברוך הוא. קח את הדבר שאתה הכי אוהב בעולם, יפגעו לך בו, אתה משתגע. איך אתה אומר שאני יושב עליו 30 שנה בצער? מניח מעשר עולם, אני הולך. והוא עושה לך כל שאלה של חדה, מושפע אם אני אלך עליו 30 שנה, אומר לך, הכל חדל, מעלה. אבל אתה מה מאמין, אסף אותך. ללמד מראה במעשייה, שטויות. הלאה. אל מראה, אל תגיש לי מלך המורות, כל החקים שם, כל החקים שם. איזה פורסמים יש במעשייה? שר האוצר, שר הזה, שר הפנים, שר הפור, בוא קרא לך. עם כל השרים אני מבין. אני אהיה שר הטבעות. מה קרה לך? למה? אל תפגע לו מה שואל. אומר, הקדוש ברוך הוא, שאתה עולה אליי, דע לך, אני אבחן אותך בדבר אחד. כמה אהבת את התורה שלי, כמה אהבת אותי. כמה הגנת על התורה שלי. אתה רואה את אלה כופרים, מרימים קונטרס. ירים תהילים. אבל שהוא מדבר נגד השם, שהוא תומך בשונא השם, הוא שורף את כל התורה. למה אין לו אהבת השם, רבי אהרון? אין לו אהבת השם. אין לו ואהבת את הקדוש ברוך הוא. הרבה מהשיעור הזה נלמד, קודם כל פתיח ברוכות צדיקים שער האהבה,
לאהוב את הקדוש ברוך הוא, ולדעת שהאהבה כוללת מעשים רבים יותר מכל המידות. יש לי פה אישה שלא ראיתי אותה, היא פה למעלה, לא ראיתי אותה איזה כמה שנים. בשיעורים בנתניה בשפה הרוסית לפני 7 שנים, 6 שנים, אחרי שכנועים. הבטחתי לה, אמרתי לה, לא אני, התורה. הייתה אצל התורה בנים, ושימי חגורה של נחש, ולכי למתקשרת, היא שמדברת עם המתים, מתה מהלכת, לא משנה. אמרת, תקשיבי לי, לי הצדיקה, שימי על עצמך כיסוי ראש, וברוך השם, שלראש הזה יהיה כיסוי, ויהיה לך, בעזרת השם. לפני 6 שנים, היא שמה כיסוי ראש, ואחרי, אחרי כמה חודשים? אחרי 3 חודשים התעברה. נולדה לבת, לא? מאז עוד ילדים? השתבח שם. ליה, כמה זמן חיכיתם לילדים האלה? איך שהיא קיבלה כיסוי ראש? אתה זוכר, שלומי? איך שהיא קיבלה? אחד הסרטונים החזקים בערוץ הרוסי. כן, בזכותה די כמה קפקז את שמו כיסוי ראש. השתבח שמולד. קהל קדוש, כפר סבא, אני אוהב אתכם. מקווה שהתחזקנו. מקווה שמי שיש לו אהבת השם, לא יחזיק דבר או יפרנס דבר ששונא את השם. ואנחנו נלמד בשיעור הבא, בשיעורים הבאים, גם איזה אהבה או כמה אהבות הן אסורות. מי שקצת עובר על השער הזה ויודע, זה אהבות לילדים, אהבות לנשים, אהבה ל... נלמד את זה ביחד. כפר סבא, השתבח שם מולד. אני מודה לכולכם שהייתם. לאלה שבאו ממרחקים, ולאלה שיצאו פה מהבית ממול לתוך השיעור הזה. אני מודה לכולכם שהייתם. אני נרגש להיות פעם שנייה אחרי חודשים בבית המדרש. כיף להיות בבית השם. במיוחד שאתם כאלה מושמעים, משתבח שמו, יושבים במרחקים, מסכות על הפנים, עם חיוכים. משתבח שמו, אני ראיתי פעם מסכה, ראיתי, ראו לי תמונה שיש, הרופאים שמו מסכה בתמונה שלהם, כדי שידעו מי מטפל בהם. איזה חמודים, משתבח שמו, איזה רעיונות פלא, משתבח עבורי. עם ישראל קדוש. קדושים תהיו, כי קדוש אני. יום רביעי בערב, אנחנו נדרוש את השיעורים האחרונים, יום חמישי, ניכנס לתוך חג מתן תורה, נקבל את התורה באהבה, נלחם עליה, נגן עליה, נדמם עליה, נשלם עליה כל מחיר. כי חיינו, אורך ימינו, ובה נהגה יומם ולילה. אדם לנסוע פרארי, יש יהודים לנסוע לתורה הזו. הפרארי נשאר פה. גם אפשר לנסוע את יותר מ-20. הרבה שהוא מגיע ב-400. תורה זאת אפשר להגיע את המרחקים. יש לה פרדס. יש לה פשט. יש לה רמז. יש לה דרש. ויש לה סודות גנוזים. אם היינו קצת יודעים ומבינים, היינו כולם פה בכפר סבא משתגעים. לפני שנשתגע, בוא נאהב אותה. קהל קדוש כפר סבא. כמו שאמרתי מהתחלה, השיעור הזה מוקדש לרפואת אושרי חיים בן רחל. אני מודה לכל משפחת מלכה, להדר בת מלכה, רחל בת רינה, לכל ההקדשות שיש כאן. אני מודה לרב אברהם דניאל, כן אהוב שלי. לילך בת מזל, בעזרת השם, גם ברפואה שלמה. לילך בת מזל, רפואה וחיים אמן. אני מודה לכל הקהל המדהים שישב כאן. אני מודה לכם שהייתם, אני מקווה שהתחזקנו. והנה השתבח שמו לעד, אנחנו מהר מהר, מהר נצא מכאן, השתבח שמו, לפני שיבוא מין ומלשין. אז נשים רק אם תוכלו בעזרת השם לצאת לפני, ככה שבעזרת השם. אני מודה לכם, מקווה שהתחזקנו, התחזקתם כולם, ברוכים תהיו. מי שרוצה להזמין שיעור לבית הכנסת,
לבית, אנחנו כבר גרנו במצב שדרשנו גם במחסנים עם שטבח שמולד, כל מקום, רק לדרוש תורה. מי שרוצה להזמין שיעור תורה 050-63-222-63. אני מודה למזמיני בתורמי הערב שתרמו את כל המערך הזה פה, את העוזרים שעוזרים כאן, את האיש לייב והעורך שלנו, את הצלם שלנו היקר, את כל ההוצאות הערב שתרמו ונתרמו, למי שאפילו ישלים את הערב הזה, ארי, שיש לו חלק בזה שישלים את ההפרש ללייב. אני מודה לכולם על שנותנים, עוזרים ותומכים בימים קשים של הארגון, שאף פעם לא מבקש מאף אחד כלום. ובסך הכל באמת רוצים דבר אחד, שלנו רק לשלם את ההוצאות, להגיע ולעשות הרצאות, ולהגביר ולהגדיל שיעורי תורה ברבים, לעולמי עד, לדורי דורות, מעתה ועד עולם. אני מודה לכל עוזרי מסעי ותומכי הארגון, שמעודי לא ביקשתי מהם, אבל מיוזמתם באו ועזרו לי, כדי שהארגון הזה ימשיך להתקיים במענה אנושי, טלפוני, הלכתי, תקצירים, סרטונים, אורחים, הכל מהכל בכל, בלי לבקש אגורה. ואנשים באים מיוזמתם, ואני מתוך ליבי, דווקא בימים הקשים האלה, רוצה להגיד להם 1,000 פעם תודה. שם יברך את כולם בכל הברכות. אני אוהב אתכם. אני מודה לאלה שסייעו לנו עכשיו בחלק מההוצאות של הלייבים. אנחנו עכשיו קונים מערך שלם כי יש לנו הרבה תקלות באינטרנט והרבה תקלות לעלות, ורוצים לעלות עכשיו גם לייבים עם מצלמה השלישית במקום שנעשה כמה פעמים עריכות. אז זה הוצאות של אלפי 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 שקלים, במיוחד בקורונה הזו, שמה שהיה עולה 1,400 פתאום עולה 4,000. מטורף. אז אני מודה לאלה שמסיים ועוזרים, כדי ששיעור יצא מיידי, חי, לייב, לכל היהודים בעולם, מיידי, ארוך, מסודר, ברמה מעל כולנה. ובן פרוד יוסף, באמת מי שעומד מאחר כל זה, זה כל אחד ואחד בארגון, אלה שנותנים לי את הכוח, מכאן ומכאן, בנפש, בשמחה, בעזרה, בכל דבר. זה המקום להגיד תודה רבה על הכל, מהכל, בכל, דווקא מכאן, דווקא היום, דווקא בימים האלה. אני מודה לכולכם על השיעור הזה שהשם זיכה אותי להעביר אותו, שהקדוש ברוך הוא נתן לי את הזכות לדבר אותו. ואם יש מי שחייב לקדוש ברוך הוא את החיים שלו, זה קודם כל אני. והלוואי שאני אזכה לצאת מהעולם הזה, שקידשתי שם שמיים וזיכיתי כל חיי, לפחות מהרגע שהכרתי את בורי, כל ימי חיי. הלוואי ונהיה מזכה הרבים ככוכבי השמיים, ונגדיל ונאדיר ונפאר ונרומם ונשבח את מי שאמר והיה עולם. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך בא לתורה המצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.